רבותיי, איפה מתבטאת האהבה בבית? מה זה נקרא חברים אמיתיים? איפה? אם בעל בא הביתה והוא מספר לאשתו, את יודעת, היום גיליתי שאני כעסן. את יודעת? אז התעצבנתי, היה בא לי לצעוק, וואו, גיליתי כמה אני כעסן. אתם יודעים מה היום אישה אומרת לבעלה אם הוא יספר לה כזה דבר? תגיד לי, מה, אני פסיכולוג שלך? מה זה מעניין אותי הכעס שלך? זה לא מעניין אותי! לך, קח כדור, מה אני, מטפלת רגשית שלך? זה לא מעניין אותי השטויות שלך! היום נישואים זה הצגה. הצגה. מה נשמע? איך היה היום? מדהים. איך אצלך? מושלם. אה, כן, יופי. מה אתה אוכל הערב? מה שיש. כל אחד משחק יפה נפש, מס... לא מספרים אחד לשני את האמת, כי אם אני אספר את האמת, היא תזלזל בי, היא תרד עליי, עדיף לשתוק וזהו. דרך הבעל שם טוב אומרת לא ככה. דרך הבעל שם טוב אומרת, איך אתה יכול לדעת שאתה בקשר טוב עם אשתך, אם אתה יכול לשתף אותה במצבים החלשים שלך, את יודעת היום מה זה קינאתי? היה לי קנאה היום? מה קרה? אחד מהעבודה, מה, מה ברוך השם, סיפר שהבת שלו התארסה וקיבלו דירה ויש להם רכב והבחור שהיא בן עשרים וחצי והיא בת תשע עשרה וחצי, איך אני לא אקנה? הבת שלנו בת עשרים וחמש ועוד בבית, מה אני לא אקנה? יש לי קנאה אתה יכול לספר כאלה סיפורים לאשתך, שיש לך קנאה, שיש לך גאווה, שיש לך לחץ, שיש לך דאגות, אתה יכול לשתף אותה? זה נקרא שאתם חברים אמיתיים. זה נקרא קשר אמיתי. זה, זה, זה אהבה. שהיא יכולה לספר לך את החסרונות שלה, ואתה לא מזלזל בה, כי אני בדיוק כמוך. אני כמוך בדיוק. כשאתה פוגש חבר, כשאתה מספר לו את הבעיה שלך, ואומר לך, גם אני כזה, גם לי יש את זה, היו באים אנשים לרב אושר, הרב, תקשיב, תקשיב, אמא, איזה קריזיונר אני, איזה כעסן אני. מה רב אושר היה אומר להם? גם אני כזה. לא נכון. מה, גם הרב כזה? כן. גם לי יש עצבים, גם לי יש לחץ, גם לי יש כעסים. וואו, אז, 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 וואי, אז, אז מה, גם אני יכול להיות רבושר? כן, תעבוד עם עצמך, גם אתה תזכה. היו באים אליו, והוא היה משדר לך שהוא כמוך.